שלום, אני פטל, אנחנו משווים להייקסוואפ, מערכה 2, פעם שעברה. הצלחנו להביס את הטרולים הירוקים מאחורה, ולמדנו קצת על הרומנטיקה של טרולים, ונכנסנו לקרון הזה, שפה דווקא לא מפריעים לנו לעבור, אבל שמנו לב שיש פה איזושהי דרמה בין הטרולים האלה. לגבי אלה. אלה שלגבי איזשהו ספר, משהו, כנראה ספר נעלם, והם רבים, והם אלה הטרולים של החוף, מה שנקרא. אני... אלה הטיל ואלה הג'ייד, אוקיי. איך הייתם קוראים לצבע הזה? טורקיז? כן, טורקיז, אוקיי. אז ברקת וטורקיז, סבבה. אוקיי, בואו נלך לקרון הבא. וואו. טירונה. מישהו איבד ספר? כשניסיתי לשטוף ידיים. הדבר הזה יצא מתוך היחידות ה... איך זה נקרא? ייבוש על החוט? זה כנראה הוא כנראה יצא מהשירותים, או יצא מהשירותים. זה נראה מאוד אישי. תן לי זה. הנה. זהו זה. זה הספר. הספר שבו אנטי גיבור מושך בת פין לונה הופך לאחד עם הכללה האסורה של שותי הקסתות. שמכין בתוכו מסע ארוך ובוהק לתוך המדבר. שש סצנות כאב / נחמה. רעיונות אסורים על צירות נצח. 10 דמויות עם שיער יפה. סצנת מוות אחת, 500 מבטים ידועים, השני קערות פאנץ' סקסיות מלאות בדם, ובבוי. כדור בשר אחד חריף, וור, אוי ובבוי. ממש בהחלט לא ליצנים, ממש כל כך הרבה גופות שזה יכול להעליב. האיום הנצחי של להגיע לבגרות ולעלות לנזירות חלל ביצים ושלוש פסקאות משוקים ושני משולשי אהבה ברבעים מסוכנים מבחינת וסילייטינג, שזה עדיין מילה שאני לא מסגור עליה. המוכר גם כן כשיניים טריות, ספר 5 של סגת קשת. קשת אמושן? אמושן זה קשת, אני עושה מה אחר. לקרוא את שיניים טריות, את קראת את השיניים הטריות בלוד גפר דריה, באמת, בשירותים כאילו. זה קיצוני אפילו עבורך. את לא יכולה פשוט להפסיק עם השיניים הטריות האלה. שלך כבר. המריבות האלה לא עוזרות לנו לשום מקום. אני חושב שאתם יכולים להשתמש ב... outside arbitration? מה זה arbitration? התערבות חיצונית? לעצור את הקונפליקט בצורה חוקית ואובייקטיבית. לא להעליב סטלס, אבל אני מעדיפה שלא להכניס את ה... או להיכנס ישר לתוך... להכניס דברים כאלה ישר לתוך העיניים שלי ולהתערב בזה. עותק פשוט, תחשבי על זה כאל מבחן ראשוני לפני המבחן סף האכזריות ש... אף פעם לא מסוכן להשיג, איך זה אומרים, להיבחן עוד ניסיון, להשיג עוד ניסיון. העובדה שאני לא נופלת
למניפולציות כאלה היא למה אני די בטוחה שאני הולכת לעבור בקלות בלי זה. את ממש נחושה בדעתך להיות בלתי אפשרית כל הזמן. איפה שהגברת, הייתי רוצה להשאיר את הנושא הזה פנימי אם לא אכפת לך. תנסי יותר טוב, למה? מה זה כל הבלגן הזה על ספר בכל מקרה? זה לא רק ספר. סגת האמושן הקשת היא טקסט, היא אוזר זה טקסט דתי שה... קאט לא קאט. הכיתה שלנו, נשון כיתה של נסירות כאילו, אחראית על להגן עליו. העובדה שעזבה את המערה שלנו מלכתחילה היא פגיעה של חוק אימפריאלי מדרגה ראשונה. פגיעה של איזה חוק בבק... חמודה בבקשה את... יחומת היקרה. בבקשה תפרטי, ממש רוצה להתלהבת מעניינים של חוק. או לא. או לא. עבודה טובה, נשימת בגף. או. אני יכולה אולי להסתכל על זה קצת לפני. למה? כדי שתוכלי להחתים את זה עוד יותר? חבל מאוד. הגנב כבר קרא את כל העמודים הבעייתיים. לינרה. אוקיי, אני אלך לשים את החמר על מי שמדברת, כי זה ממש מבלבל. אגב, זאת אומרת שאנחנו הולכים להיות להיכנס לכל כך הרבה צרות. לא זאתי, אנחנו הולכים להיכנס לכל כך הרבה צרות. לא אם לינרה תשתוק את ה... לא אם לינרה תשתוק את הפה שלה. לא! נמאסתי מזה. אנחנו בעלי צבע אדם ג'ייד, עשינו את החובה להגן על התרבות של אלטרניה ולהעביר אותה לדורות הבאים. ברוניה מבינה את החשיבות של הקריאה הקדושה הזאת. אבל כולכם מפריעים לה בכל צעד. ברוניה היא כל כך נחמדה ומבינה. זה יהרוג אותה לדעת את העומק האמיתי של כמה אתם שונאים את העבודה שלנו. לינר, אני יכול לדבר בעד עצמי. אני יודעת, ברוניה. אבל רק הפעם, אני לדבר בשבילך. מישהו חייב לחבוש את הכתר. הם צריכים מישהו ש... יכול להחזיק את השוט. ואני השוט. האם כולם פה שומעים את זה? תהיה בשקט לנקווה. לא תוכלו להיות בריונים נגדי יותר. זה מפסיק עכשיו. מי שהפר את ה... מי שלא הפר, שהרס את ה... חפץ המקדש הזה שיוודא עכשיו. או שזה הולך להפוך להיות... זה הולך להיות ממש רע. זאת הבטחה. יו, וואז אפ, חברים. אין צורך לעצור בשבילי. טיק דוגס. טיק! מה זה כל הרע שאני שומע על... כתבים דתיים או מה שזה לא יהיה. או לעזאזל. או לעזאזל. טוב. אתם ממש לא יודעים מתי לשתוק. זה לא כלום, אדוני, רק... ג'יידים, להתנהגים כמו ג'יידים, איך אני יכולה לעזור לך הערב? לא לעזור לי. איך את חושבת שאני צריך עזרה? או לא. כלל לא, אדוני, אני מנסה ל... להושיט יד, רק ניסיתי להושיט יד עוזרת, כמו שאומרים, לא ניסיתי לפגוע בך. אני ניסה להתחלף אליו כי הוא גבוה ממנה בדנים. אז בסדר. חמודה, לא אומרת, חבובה. רק קצת לטיול.
זה קל להשתעמם במסעים, במסעות ארוכים, נכון? אבל נשמע כאילו אתם נכנסים ל... סוג של מבחן פה. לא מבחן, משפט. אל תגידו לי שאתם משעמים כמו הקולות האחרים. כמובן שאנחנו, כן, זאת אומרת, כמובן שאנחנו לא, אנחנו, כן, לא משעמם, לא משעממים, זה מה שהתכוונתי. תשתמשי במילים סטלס, האיש ששותה קפה כל הזמן. מה התכוונתי להגיד זה שאנחנו כרגע במהלך של לסדר, להקים מבחן על המקום, לא מבחן, משפט על המקום, כדי להתמודד עם התקרית הזאת של גניבה שבאה לנגדנו. אבל היינו עבודים בלי גבוה דם מהרמה שלך שישפוט את הצערה הזאת של המשפט הקרב. סליחי לי? תזיאס מותק, למה שלא תספרי לו? הכל על זה. זאת הייתה סצנה מאוד ארוכה. טכנית, אני יכול... הנה, כן, ההוא יצא, ההיא יצא מהשירותים. טכנית, אני יכול להמשיך להתקדם? היי, לאן אתם הולכים חלודים? בואו... מתיישב לשפוט. תחזרו... יש לנו... זה דברים... להוציא חברים, קיצור לא מאפשרים לנו לחזור. אנחנו הולכים לעזור במשפט, אני רואה. בוא נדבר איתו. כן, סוף סוף דברים מתחילים להיות מעניינים. איפה שזה נהיה מעניין, אנשים נכנסים לצרות מספיק כדי לשלם עבורם. באמת ראית מה קרה? איזו שאלה מעניינת. כל כך מעניינת למעשה. שאני אפחד שהתשובה רק תתגלה בהרחבה DLC שתבוא. רק 500 קרדיטים יחויבו ישירות לחשבון הבנק שלך. פשוט תחתמי כאן עם, על הקו. נעבור, נתעלם, תודה רבה. כמה חבל טוב, ואני עדיין כאן אם אתם תקועים על החידה הזאת. להתראות. אוקיי. מה מצב ג'ו? נחמד לראות אותך. את הפנים המשוננות שלך שוב. נעים לראות אותך, את שלך שוב גם כן. אבל אני לא חושב שזה זמן לעזור ולדבר. אנחנו יכולים להתחמק קדימה? אתם לא יכולים חברים. בדי. תורה, סיזיה. דיברה איתי על נושא משפטי חשוב, לא חשוב, נורא. היי, תי, ספרי לי הכל על ה... פיקס, על כל מה שקורה כאן. סיפור הקצר, נספר את זה בקצרה, שאני... למה היא מדברת? רוצה להתחיל את המשפט. את דרמת מי גנב את הספר הזה, דרמת המשפט מי גנב את הספר. אבל במקום לעשות את זה בצורה האלטרנטיבית המסורתית, אנחנו בודקים את התיאוריה שלי על לג'יסלקריישן הגנתי. בו הנאשם, יש לג'יסטרייטור משלו, לג'יסטרקרייטור הגנתי, יש כאן מילים מוזרות. שבו ה... הוד קיצוניותו ה... הוד קיצוניותו... הוד... לא קיצוניותו. הוד... דיקטטוריותו. הוד דיקטטוריותו. הוא לא מפלצת חסרת תודעה, אלא שופט. ובו הנאשם הוא... חף מפשע עד שיוכח אחרת. כי השם. אוי ואבוי. זיזי לא מותק, את לא יכולה להגיד את סוג הדברים האלה לפני
סוג האנשים זה דברי כפירה ולא חוקי ובלתי חוקי. כן, אני זוכר כי השטויות האלה מטורפות. השטויות האלה הכי מטורפות. לכן אנחנו צריכים לצחת שוב. אוקיי, זה כאילו דברים שהם דיברו עליהם לפני כן, ואז הם מסבירים לנו, כאילו, לכן הם לא נותנים לנו לעבור. לא הבנתי מאיפה היא פתאום נכנסה לסיפור. את רואה את בנות הג'יין מאשימות את דריה שהיא גנבה את הספר של השיניים הטריות, ואז החביאה את זה בלוד גייפר. אז אנחנו צריכים קבוצה שלישית חיצונית שתגן על דריה, ואת הבחירה המושלמת. מה, אתם רוצים שאני אהיה עורך דין? לא הלכתי לבית ספר למשפטים. אני לעזר בקושי הלכתי לבית ספר. לא חמודה, אנחנו לא צריכים שום לימודים יותר מתאימה כמו שאת עכשיו. באמת? וואו. טוב, זיתי, אני מניחה ש... אם אפילו המתאימים ביותר בינינו לא צדים אותך על, במקום על הרעיונות המוזרים שלך. לא אישה, לא אי. לא כן, אי. אז אני מניחה שהדבר הזה קורה. אז אם הנמוכת אדם החמודה הזאת שכאן היא ההגנה ומרבוס הוא ההוד דיקטטוריותו, אז מי זה לכל הרוחות יהיה אותו תובעים, אותם תובע, אותו תובע. את כמובן כי את כל כך רוצה לרצות. אולפ. טוב, רגע, לא הסכמתי לזה. ג'וב, תעשי לי עבורי את זה, אני... אבל זה שתוכלי להגיע לקדמת הרכבת. איש, הוא אמר משהו, פספס מה הוא אמר. אני לא יכולה להתווכח עם זה, אני מניחה. אני נבדוק, אני לא יודע מה הרוס אמר, אז אני... אפילו דילגתי לנו משהו, אמר, ואי אפשר לחזור פה אחורה. באמת אני כן ארצה, אוהב להיות עורך דין של ההגנה. זאת הרוח. ואלה אם יש לך איזה שאלות לגבי מה לעשות. נראה לי שעכשיו אנחנו צריכים לדבר עם כל האנשים להבין מה קרה. אפשר לשאול אותך כמה שאלות על המשפט? תעשו את זה מהר. לגבי בני הג'ייד, מה אתה חושב על כל זה? מה אתה חושב על כל זה? מה אתה חושב על כל המצב הזה? שברוניה היא תמימה אם היא חושבת ש... ככה זה נראה על פני השטח. ושהיא דרך יכולה לעמוד שיתחבר עם מישהו? מה זה אמור להגיד? כן, אני גם לא הבנתי אותו. הצעה שלי יש שדברו עם כולם לפני שאתם עושים איזושהי פסיקת דין מהירה. כן, זה מה שתכנתי לעשות, דבר עם כולם. דריה, אפשר לשאול אותך כמה שאלות? כן, מה שתגידו. את עשית את זה? זה איפה, זה לא יכול פשוט לשאול את זה. או, למה לא? כי הלקוחה שלנו. העבודה שלנו היא להאמין שהיא חפה מפשע. אנחנו לא יכולים לשאול אותה שום דבר שיכול להאשים אותה. למה? את תמימה עד שמישהו מוכיח שאת אשמה. נשמע מזויף, אבל מה שתגידי. אני לא עשיתי זה, אבל לינרה חושבת ש... הוא רוצה ל... למלא דלעים עם ברוניה, אז היא לא הולכת לשנות את הסיפור שלה. ואלה עם אדם בצבע טורקיז, עם צינור... עם צינור תעשייתי ממתכת. תקוע בה, נראה לי מדברת על זאת עם החליפה הברונה שכל הזמן מתחנפת ל... ל... איך קוראים לו? לליצן. הולכת להאמין למה שהיא חושבת, יגרום לליצן יצנח, כן. נוכל לשאול אותך עוד כמה שאלות? בסדר, אוקיי. לגבי הג'ייד, לגבי לינרה, לגבי הספר. נשאלת לגבי לינרה. אז לגבי לינרה, מה לגביה? היא גרועה.
אין עוד שום דבר שאני יכולה להגיד. אני רוצה שיצודו אותי. היא גם בטוחה, שכנעה את עצמה שאני מנסה להרוס את לברוניה. את... לא. האם את באמת רוצה? לא. אני חושב שאני מנסה להתחבר לאחד מהלוזרים האלה שאני רואה כל יום. עברתי בדרך הזאת בעבר ואני נגמלתי ממנו. האם אני יכול לשאול אותו מחדש, את השאלה השנייה? כן, כן, כן. לגבי הג'יידים, כן, אני יכול לשאול אותם. מה דעתך על שאר הג'יידים? דעתי? כן, אתה יודע, מה אתה מרגיש על שאר השותפים שלך למסע? ממש קצת. וואו, זה עזר. די. אז אתה מאמין שדריי עשה את זה? את יודעת? אני לא ממש יכול לגרום לעצמי שזה יפריע לי. זה לא מתקדם בשום מקום. שמח שעזרתי. Okay, בוא נשאל אותה את שאר השאלות. שאלת אותך עוד כמה שאלות, בסדר? לגבי הג'ייד. הג'ייד. אז כל שאר הירוקי אדם האלה, כאילו אתם ברוכי משפחה? מה? כאילו אתם חיים ביחד? אוקיי. כולם נבחרנו לקבוצה הזאת כשבקושי היינו יותר, טיפה יותר גדולים מריגלרים. אנחנו המיוחדים שזוכים לטפל באימא גרב בכל הנושא, כל העסק מהמערה עד לקבר, אוקיי. לא כל בני הג'ייד נבחרים, אבל כנראה שאנחנו טהורים שבטהורים. וואו. לא, נכון. בבת אחד הלנקווה, וכל תיאוריה שמישהו... שיש למישהו לגבי הקבוצה הזאת נופל לגמרי. נופלת לגמרי. החור הזה בקע, זחל בחזרה לתוך הדלי, ולא יצא שוב. או באמת. בכל מקרה, כל מי שחי במערות, לא מפסיק לקשקש זבל. את לא יכולה לעזוב? מי את לעזל ילדה? אני פשוט ממש טיפשח. מה שתגידי. כן, אנחנו לא יכולים לעזוב. האם את יודעת מה להיות בקבוצה אומר? כיתה, בוא נקרא לזה כיתה. זה אומר שהזבלים האלה הם הטרולים היחידים שאני הולכת לראות לפני שאני אעזוב את הכוכב שלהם. זה לא כאילו אנחנו יכולים להתחמק, פשוט נהרג על ידי הרחפנים. פעם יחידה שאנחנו יכולים לצאת מהחור הזה זה ג'יווי קוויק, וגם זה חדש. גם אתה התמרירה אם זה היה ככה. ולשאלה האחרונה על הספר. לגבי הספר. הספר הזה הוא מה שמדאיג את כולם. שיניים טריות? אה, זה כל כך מטופש. שיניים טריות זה אפילו לא ספר כזה גס. אני רואה דברים הרבה יותר גרועים באינטרנט. זה כאילו רע בצורה מביכה. רגע, איך את יודעת את זה? כן, זה לא הדבר שאסור לקרוא? באמת. ובדרך כלל סתם יושב שם בספרייה של הכיתה. אני בוודאות לא היחידה שקראה אותו. לכן כל המצב הזה הוא טיפשי. אוקיי, בוא נעבור אליה. היא הכי רצינית בנושא. תעזבו אותי, אני לא חשודה. אתה רוצה לדבר איתה? נראה שהיא תדקור אותנו. יכולה לתת לנו את העמדה שלך? את יכולה לתת לנו את העמדה שלך? כן, אני אכפת לי. אני עושה את זה, אני ממש נעלבת, שאת חושבת שיש לי משהו להסתיר. דריה היא האשמה ברור מאליו. אבל לדריה אין שום סיבה לגנוב כלום. ואני לא חושבת שמסוג האנשים שיעלה סצנה בשביל השטויות האלה. אז מה היית יכולה להרוויח? תרוויח תחושה מהקצצת באזורים שעדיף לא לגעת, לדבר עליהם. אוי ואבוי. דריה היא... בעייתית. בפשטות.
זה כל מה שיש לי להגיד בנושא. ומה שתרונית את הרעיה. לא... היה לכם מספיק כבר? מה לגבי שאר הג'יידים? רוצים לדעת קצת יותר על החברים שלך, אני מניחה? אפשר לפעמים לקרוא להם ככה? אנחנו שותפי כיתה. אני יכולה לאשר לך שאין שום חיבור חזק יותר בעולם מאשר בין... בתוך כיתה של ג'יידים. למרות שוואנשי היא לא אחראי, היא מבוגנת לא אחראית, שהיא קוראת יותר מדי ספרות נוראה. ודריה היא פשוט גנבת מכוערת שלא מכבדת את החוקים. ולנקו הוא בחור מסיבות מגעיל, שלוקח חלק בפעולות מסוכנות. וכל הסדקים האלה זה רק מבחנים כדי לבחון את האמונה שלנו והנאמנות שלנו והחובה שלנו. אני כל כך מכיר את עובדה לשותפי הכיתה שלי, על כך שנותנים לי אין סוף הזדמנויות להוכיח את עוצמת הנאמנות שלי. אוי, יש לנו קשר בלתי שביר, קשר דם בלתי שביר, יש לנו קשר בלתי שביר של דם ונאמנות, שמחבר אותנו אפילו יותר קרוב מכל רבע. לא, אז אני רק כאילו אתם ממש אוהבים אחד את השני מאוד. טוב, בסדר, אז נראה לי שהיא ממש לא אוהבת אותם, רק אוהבת רק את ברוניה. לא לכם מספיק, למה אכפת לך כל כך? למה יש כל כך אכפת לך מזה? את עושה מזה הרבה בלגן ואנחנו לא ממש, ואני לא לגמרי מבינה למה. מה אני מתכוונת? צדק... חייבים להפיל את הצדק על דריה. אבל דריה היא השותפת הכיתה שלך. לא אכפת לך ממנה? מה שהכי חשוב זה מה שטוב בשביל כל הכיתה. איך הולכת במהלך המשפט הזה הולך לעזור לכיתה שלך? תראה, אני רק עושה את זה כדי לעזור לברוניה. יהיה כוכב הבוהק שמאיר את דרכנו במערות האפלות האלה. הגיע הזמן שיהיו השלכות לאיך שמתייחסים אליה. אוקיי, ופה נגמר המשחק של פעם, ואני אמשיך לדבר עם שתי החברות המותרות ונסה להסיק. מקווה לדעתי, זאת לא היא, כי אין מה מציבה. אבל אני לא יודע מי, אולי זאת ברוניה שגנבה את הספר? נראה, לא יודע. בכל מקרה, פה נגמר המשחק שלי בינתיים. אז תשכחו להגיב, נרשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ואללה ביי.